חייב, בשביל לדעת את קרבת השם, חייבים להבין את גדולתו של הבורא. דוד המלך אמר, כי אני ידעתי כי גדול אדוני ואדוננו מכל אלוהים. ההפסק של הדבקות מהשם, שאדם מסיח את הדעת מהשם, זה כבר התרחקות. בשביל להתקרב לאמת, לאמיתה לשם, זה צריך חתירה אחרי חתירה בכל עת ורגע. שאדם לא יסיח את הדעת מהשם אפילו לרגע קל. כל הזמן לחשוב אחרי השם ולהידבק בו, ולא לסיח את הדעת ממנו, ולחשוב מה באמת הוא רוצה ממני. מה רצונו יתברך ממני. מה השם ברוך הוא רוצה ממני. ולראות שהרצון של האדם, הרצון שלו עצמו, הוא לא סותר את רצונו יתברך. כי יכול להיות שאדם רוצה ורוצה וכל חפצו ורצונו, זה דבר שהם לא רצונו יתברך. כי כל מה שהוא רוצה וכל מה שהוא חושב שצריך, או כל מה שהוא רוצה ברצון שלו, מה שהוא חושב שצריך להיות, והוא מתעקש על זה ומתפלל על זה, אבל מי אמר שזה רצונו יתברך? מי אמר שזה לטובתו? מי אמר שהשם ברוך הוא רוצה בזה? וזה יהיה לו. וראיתי את זה בחוש המון המון פעמים, שככה היה. שהיו אנשים שהסברתי להם ללכת לרצון השם, להתפלל גם שהשם הדריך אותי מה אתה יתברך רוצה ממני. הרי מהי באמת ההתקרבות של צדיקים? למה צריך צדיקים? למה היו צריכים להתקרב שפעם היו הולכים, שעכשיו אנחנו נמצאים לקראת בית המקדש, שקשה צילוקן של צדיקים כי שריבת בית אלוהינו, שנחרב בית המקדש, מה הקשר בין בית המקדש לצדיקים? שעכשיו אנחנו מתפללים ומגיע בית המקדש, למה הקשר הזה? כי הכל תלוי למעשה במנהיגים וברואים. הרואים זה הכל עליהם. שנחרב לנו בית המקדש, היה לנו את הסתלקות משה רבנו שכבר עליו ונתעלה למקום שעלה, ובית המקדש נחרב, ונשארנו ללא רואה, והכל הלכנו רחוק רחוק, מגלות לגלות, מדחי אל דחי, והתרבו הדעות, והתרבו המחלוקות, וכמה שיותר נמצא מחלוקת, ושנאת חינם ופירוד, למעשה נעשה ריבוי לדעות שגורמות לריחוק מהאמת. שאי אפשר לדע מהי האמת, האמת מהי, מימינה, שמאלה, ללך לדרך הזה, לדרך הזה, בנייה ריבוי של דעות שאי אפשר לדע, לכוון לדרך הישר, לשכל הישר, למה שהשם ברוך הוא רוצה. וזה מתנת חינם לבקש את זה מהשם. ובשביל זה שהקדוש ברוך הוא עמד ושתלן בכל דור הצדיקים האמיתיים, כמה יש צדיקים שהם לא אמיתיים, ככה בוודאי שאם הוא לא אמת, אז ודאי שצדיקים אמיתיים, הכוונה זה צדיקים שיש בכוחם ובכוונתם לכוון לאמת הישרה, ולא תצא תקלה מתחת ידם, כי הם מכוונים לאמת לאמיתה לפני השם. יש בהם המון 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 דרגות. יש צדיקים קדושים, יש צדיקים שפעם התפטר רבי פנחס מקוריץ על זה שהוא לא מזיז אפילו את הכפית שבשולחן מבלי כוונה או איזה ייחוד בשם, מבלי מחשבה שהוא לא מסיח את הדעת מהשם אפילו לרגע אחד. אז זה כבר לא מוח שנמצא בעולם. המוח הזה אינו מוח גשמי, כי הוא לא חושב על העולם הזה. הוא לא חושב מעניין העולם הזה. אז ברגע שאין מחשבה מעניין העולם, אז גם המוח והגוף לא נהפך לחלק מזה. ואז יותר אפשר לקבל מאורו יתברך, מהדעת הנכון, מהשכל הישר. ואז כבר נמתקים הדינים. אבל קודם כל, כל אחד תמיד יחשב במה שאמרתי, ויחשוב על השם, ויחשוף על השם, ויבקש מהשם. קודם כל, בכל מציאות שאדם ימצא, כל מקום, קודם כל יכוון האם זה רצונו, מה השם רוצה, ויעמוד ויבדוק האם הרצון שלו, מה הוא באמת רוצה, את מה שהשם רוצה ממנו, או שאולי הוא רוצה דבר שזה בכלל לא בהכרח שזה רצון השם, או שאדם רוצה לסיים את כל השס. למה אתה רוצה לסיים את כל השס? האם בשביל להגיד סיימתי את כל השס, או שאתה רוצה ללמוד את כל הפנימיות שיש בשס בשביל יותר לידע את השם, בשביל יותר להתקרב אליו? יש פה שתי מטרות שונות, יש פה דרך אחד ודרך אחר, זה דברים שונים. האם הלימוד שלי הוא באמת לכבודו יתברך? האם אני רוצה בשביל לגלות עוד מכבודו יתברך? האם אני ארצה ללמוד פנימיות התורה? בשביל שמה ללמוד פנימיות?
שיגידו שהוא בכולל יושב ולומד פנימיות התורה. למה היא נקראת תורת החן? תורת חוכמה נסתרה, שפעם בעבר לא היו יודעים בכלל שלומדים את החוכמה הזאת. אף אחד לא היו יודעים, נשארים בדעתו שהוא יודע קצת מהחוכמה הזאת. זו חוכמה נסתרה, זו חוכמה שהיו לומדים אותם הצדיקים ביניהם. ועד שהיה נגלה אליהו זכור לטוב לאחד מהם, והיה מלמד אותו דברים, והיה מפשיט את הצדיק מחוץ לגופו ומלמד אותו בדברים שאינם מן העולם הזה. אז אי אפשר בכלל, זה לא דברים שהעולם בכלל יכולים להבין אותם. הרמב"ן, שהיה גדול המקובלים, שלא היה מקובל כזה כמו רבנו הרמב"ן, שהיה הולך ומתעד ומשוטט בעולם העליון, ואם זה בכלל שלא נדבר על הרמב"ם, אם שהרמב"ם היה פשטן, וגם שיש חילוק בין הראב"ד לבין הרמב"ם, וכמובן שיש ביניהם המון מחלוקות וסתירות, אבל בדעה אחת, בדרך אחד, בבורא ברוך הוא, בדרך השם, על זה אין מחלוקת. המחלוקת היא בתפיסה, היא בהתבוננות, יכולה להיות בפרשנות, אבל המחלוקת לא תימצא להשם ברוך הוא, כי השם ברוך הוא המדע, הוא היודע, הוא הידוע, ורק הוא יתברך. זה הדבר שכל העולם רוצים אותו, רוצים את השם בשביל להתקרב אליו. אבל לשם מה? מה התכלית? למה אנחנו רוצים את השם? למה אנחנו באים ונמצאים בימים כאלו לפני זמן של חורבן בית המקדש, שזה נחרב בימינו? כי אנחנו לא מרגישים את הצער של החבר. בשביל להושיע יהודי, אחד מהדברים שצריך לדעת, צריך להרגיש את הכאב שלו. כותר רבי יעקב יוסף הכהן מפולנה, מסביר שאדם שמצטער בצער חברו על צער מסוים, לא יהיה לו את הצרה הזאת. זאת אומרת, אם אדם כואב לו על חברו שיש לו אישה חולה, והוא מצטער מזה, אז לא יהיה לו אישה חולה. אדם שכואב לו על חברו שהוא בלי פרנסה, והוא מתפלל שהשם ייתן לו פרנסה, או שהוא רוצה שיהיה לחברו בית, כי אין לו בית, אז יהיה לך גם לך, כמו מידה כנגד מידה. הוא מתפלל חברו נענה תחילה, אז על אותו דרך, אבל מסביר שלא רק הכוונה זה שיהיה על אותו דרך, אלא בגלל שאתה לא רוצה שיהיה לצער בעולם. זה מה שמסביר רבי מאיר מאפטא בסוף האור לשמיים, שהוא שואל שאלה על אותו צדיק, מה יהיה גדול יותר במעלה? האם צדיק שחפץ באיסורים והולך עצמו מלובש באיסורים, או צדיק שדוחה את האיסורים? וכולם חושבים שצדיק שמלובש באיסורים הוא יותר צדיק והוא פוסק שם שלו. הוא אומר חד משמעית שבוודאי ובוודאי שזה לא יהיה לתועלת, אלא התועלת הגדולה היא הצדיק שאינו חפץ באיסורים. כי למה? כי בכל צרתם לא צר, ואם יש צר לצדיק, אז מן הסתם זה צר השכינה. אז איך אני, מה אני שמח? שיהיה צר לשכינה? אז בשביל זה לא לרצות שיהיה צר לאף אחד, שלא יהיה צר לשכינה, שהשכינה הקדושה לא תצטער. בשביל זה מבקשים השם, ריבונו של עולם, שלא יצר לשכינה, שלא יצר לאף יהודי, שלא יהיה כאב לאף יהודי, שאף אחד לא יהיה לו חיסרון, שלא לאף אחד כאב, שלא לאף אחד צר, בשביל של היהודים לא יצר, בשביל של השכינה הקדושה לא יצר, כי זה הכל אחד, זה הכל אחד, והעולם לא יודעים ולא מבינים את זה. כשאנחנו רוצים לפעול לשואה מהשם, צריך להתבונן גם בכלל הזה, בכלל שהסברתי בתחילה, הגדולת השם. הכלל השני זה קודם כל להרגיש את אותו אחד, להבין על מה אני מבקש, למה אני מבקש. הסברתי את זה כלל השלישי, כי הכלל השני היה על רצון, איפה הרצון עומד, מול מה אני רוצה, או מה רצונו יתברך ממני. הכלל הרביעי שצריך לחשוב ולהתבונן זה על המחשבה. פה צריך לאחד ממש את המחשבה שהיא תהיה נקייה, ולחשוב על הרחמים של השם ברוך הוא. לא לחשוב במידת הדין, כי הרבה, בזמן שבן אדם נמצא בשעת צרה, אז הוא מיד מחשב בדינים. הוא מתחיל לחשוב מחשבות קשות, או שחושב שהמציאות הזאת היא קשה ותכבד העבודה, והוא לא יודע איך הוא יוכל לצא ממנה. אז הוא מתחיל לחשב בצרות ומחשבות ודמיונות קשות מאוד. אז זה אסור לחשוב. מיד לחשוב ברחמים של השם, וגם על החבר, אותו אחד שרצים להתפלל עליו, צריך לחשוב שהקדוש ברוך הוא יושיע לו, ולהגיד לו גם דברים טובים שיפייסו, שיהיה לו דעת מיושבת, תגיד לו בוודאי יהיה לך טובה, ולחשוב עליו טובה, לחשוב עליו שיהיה לו טובה גדולה, וגם להגיד לו להפסיק לחשוב את הרע. ונסביר לכם עוד דבר מזה,
יש הרבה פעמים שאדם כבר נושק. אתן לכם דוגמה. שבא, נגיד, אדם שהוא שבור ובוכה ואומר שאין לו ישועה בעניין השידוך עד שהוא ימצא ומה יהיה, והוא שבור ובצר מאוד. נגיד, בעוד יומיים הוא ימצא את השידוך. עוד יומיים. אפשר ליומיים להמתין שיהיה לו את הפרנסה שלו, או את השידוך שלו, או זרע של קיימה. שיהיה לו את הישועה שהוא צריך. יש לו להמתין רק יום, מים, לא הרבה. לא הרבה להמתין. אבל באותו רגע הוא כבר נושא. אבל הוא מצד עצמו עדיין שבור. והוא חושב דינים, וחושב עדיין באותו צער, ובאותה התבוננות, אבל הוא לא יודע שהישועה כבר באה. זאת אומרת שיהיה לו את הישועה, הוא יפסיד את כל הזמן הזה שהוא היה בצער. וכל הזמן הזה הלך לריק. הצער, העצבות, היגון, אסור לחשוב בזה, חס ושלום. וזה אני אומר, לחשוב טוב, קודם כל תחשבו טוב. תחשבו מחשבה טובה על הגדולה והרחמים של השם. תדעו שאפשר לצאת מכל מציאות. מכל מציאות, השם ברוך הוא יכול להושיע לאדם. לחשוב תמיד מחשבה טובה בהשם ברוך הוא.